חז"ל אמרו שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. אברהם אבינו, שהוא נקרא ראש למאמינים, שהוא ראשון למאמינים, כאברהם העברי, שכל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני. כל העולם היו מאמינים באמונות כוזביות, והוא כפר בכולם והאמין בשם. כי השכל הישר, אם אדם, גם אם הוא לא למד תורה, עוד לפני שלומדים תורה, השכל הישר מחייב להאמין בבורא. השכל הישר. כי אדם נמצא בעולם ורואה שיש הנהגה בעולם, שום דבר לא נעשה לבד, אז הבריאה הזאת נעשה לבד. השכל הישר מחייב את האמונה שיש בורא שמנהיג את הבריאה הזאת. בראה את הבריאה הזאת, מנהיג את הבריאה הזאת. כל שכל אחר זה עקום. לכן אברהם אבינו, שכל העולם היה מלא מלא סוגים של אמונות, כל מיני אמונות, הוא כפר בכל האמונות, והוא האמין בבורא. גילה בעצמו את הבורא והאמין בו. והבורא התגלה אליו. כל מי שיוצא, רק שיוצא ללכת עם האמת, עם השכל הישר, לא לעקב את האמת, ויאמין בבורא, הבורא יתגלה אליו, לא בגילוי שהוא יראה בעיניים איזה דמות, אלא בגילוי שיראה שהוא מנהיג את העולם. כמובן ש מראי השלם מסכים לשכל הישר הזה, שהוא זוכה לדעת שיש בורא, אז כמובן שחייב שיהיה תכלית לבריאה. כמו שכבר הסברנו, ששום נברא נורמלי, נברא נורמלי, לא יסכים לעשות פעולות בלי תכלית. תגיד לאחד מבני האדם, תריד את היד, תוריד את היד, סתם, בלי שום תכלית, הוא להזכיר. בשביל מה, מה אני... כל אחד יגיד לך, בשביל מה, אני אריד את היד, יוריד, סתם, נרים, תוריד, מה התכלית בזה? אם יש תכלית, בבקשה. אז כמובן שהבורא, שחייב להיות לו שכל כמו הנברא לפחות, אז בטח שהוא לא בא את הבריאה בלי תכלית. ואם אדם ירצה ללכת עם השכל הישר, הוא יראה שהדבר היחידי שאפשר להאמין בו זה התורה הקדושה. רק שירצה. כי אדם, בגלל הנגיעות האישיות, הוא מעכב את האמת. בגלל שיש לו נגיעות, יש לו תאוות, שרוצה לספק אותם, אז הוא מעכב את האמת. כמו שכתוב בתהילים, אמר נבל בליבו, אין אלוהים. קודם כל הוא נבל, אחר כך אומר אין אלוהים. שהוא רוצה את התאוות, רוצה את ההפקרות, להודות שיש בורא, אז כבר יש תכלית, יש תורה, וזהו, וזה תורה, זה נדמה לו, שזה יגביל אותו, שזה לא טוב בשבילו. אבל כל מי שזכה יודע שהעונג האמיתי בעולם הזה זה ללכת עם האמת, עם השכל הישר. והשכל הישר מחייב שהאיסורים יש להם תכלית.
אדם אומר שהוא, יש לו יסורים. נו, יש לך יסורים. מאיפה באו היסורים? מאיפה באו היסורים? לא מהבורא? כן מהבורא? אם זה לא מהבורא, אז מאיפה באו? יש משהו שנעשה לא ברצון הבורא? כן באו מהבורא? אז אתה צריך לדעת שזה ודאי לטובתך. ולהתעורר, להבין מה רצון הבורא, למה שלח לך יסורים. כי אם תחשוב שהבורא סתם יעשה לאנשים, זה מחשבה נוראה על הקדוש ברוך הוא. שהבורא ברא בריאות ומייסר אותם, ברא בריאות ייסר אותם. והרבה אנשים נופלים בייאוש ועצבות כשיש להם יסורים. והייאוש ועצבות שהם נופלים, ואפילו יש להם מחשבות רעות על השם, יש להם תלונות על השם, למה יש להם יסורים. וכל זה מאיפה הוא מתחיל? כל מה שהסבר שלי היום, שהשכל הישן חייב שהיסורים לטובת האדם. השכל הישן. כי אם לא, אז אתה חושב על הבורא מחשבה נוראה, שהוא ברא בריאות לייסר אותם. סתם ייסר אותם. או שמה תגיד, לא, מה הבורא זה בא היסורים? אז מה, הוא ברא בריאות? והוא הלך לטייל לבורא, ולא מסתכל על הבריאות שלו. לא מסתכל עליהם שהתייסרו, לא התייסרו, מה שיהיה איתם, יהיה איתם. זה מחשבה נוראה לחשוב על הבורא כזו מחשבה. האמא הכי גרועה בעולם, האבא הכי גרוע בעולם, לא יולד ילדים וזורק אותם ולא מסתכל עליהם. אז אתה חושב על הבורא, שהוא ברא אותנו, לא מסתכל עלינו, מתייסרים, לא מתייסרים. הוא מסתכל עלינו ורואה כל דבר שעובר על כל אחד ואחד. יש לך יסורים? אתה צריך לחזור בתשובה. להבין שהבורא נותן לך סתירות שתתעורר. ואם תתעורר, אתה תראה שלא יהיה לך יסורים. תראה את זה בחוש. כי לא חפץ השם במות המת, כי בשובו בחיה. אתה תראה שאתה תתעורר, תחפש. יתעורר מהיסורים, אתה תראה שהיסורים ייעלמו כאלף עין. כל היסורים באו לעורר אותך, יתעוררת. כמנו, השיגו את התכלית שלהם. יסורים שלהם תכלית, לעורר אותך. ברגע שתעוררת, אז אין שום סיבה שיהיה לך עוד יסורים. ואם שלו לך יסורים, סיבה שלא יתעוררת. בנקודה החזקה ביותר של האמונה, כל אחד צריך לדעת שהשם איתך תמיד, שהבורא נמצא עם כל אחד ואחד. וזה השכל הישר מחייב את זה. כי אם אתה חושב שהשם לא איתך, אז הוא ברא אותך והוא עזב אותך. זה מחשבה נוראה לחשוב על הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא בריאות והוא עזב אותם, לא מסתכל עליהם, לא רואה אותם, לא נמצא איתם. השם איתך תמיד. תמיד. ואם אדם יזכה להיות את האמת הזאת, אז החיים שלו יהיו חיים קלים מאוד ונעימים מאוד. כי הבעל שם טוב, המשרד הבעל שם טוב, הוא העיד על עצמו שכל מה הוא הגיע לדרגה שלו, רק בזכות הצוואה שאביו השאיר לו. אביו, כשהיה גוסס, אז ישראל הקטן, שאחר כך היה רב ישראל הבעל שם טוב, היה בגיל 4 שנים. רבי אליעזר אביו קרא לו, אמר לו, שהוא גוסס, שהוא הולך כדרך העולם לעזוב את העולם הזה, שהוא משאיר לו צוואה, שהשם תמיד איתו. זה הצבא, תדע שהשם תמיד איתך. טוב, רבי אליעזר נפטר עליו השלום, וישראל הקטן נשאר, מבין שאביו נפטר, לאט לאט הבין, עיכל את המציאות, וכל הזמן חזר, שאבא שלי ציווה עליי, לדעת שהשם תמיד איתי. והצבא הזאת, בזכותה הוא נהיה רבי ישראל הבא שלו.
ולמה? כי כל אחד יכול להיות רב ישראל משהו טוב. בתנאי שיהיה לו תקודת האמונה הזאת שישב תמיד איתו. כי כל בן אדם עובר עליו איזה ניסיון קטן, ישר הוא נופל בייאוש פעם, פעם נופל בעצבות, קצת קשה לו, אז הוא נחלש, לא הולך לו, ככה זה כל אחד. אבל ישראל הקטן, כל מצב שעבר עליו, הוא אמר, קשה לי, אבל יש לי צבא, שאני יודע שהשם איתי. השם, אתה איתי. תעזור לי עכשיו לעצות במצב הקשה הזה. יש לך ילידה? אז ישראל הקטן ידע, יש לו ילידה, אבל השם איתו. אז הוא אמר, השם, אני, יש לי ילידה. תעלה אותי בילידה הזאת, תהפוך את זה לטובה, לעלייה. יש לך ניסיון? תדע, השם איתך. תדבר עם הבורא, הבורא, יש לי ניסיון. ואתה איתי, תעזור לי, שזה יתהפך לטובה. אתה עובר עכשיו ניסיון קשה, אתה עובר עכשיו מצב קשה. אם תזכור שהשם איתך, השם איתך. בכל מצב שאתה עובר. בא אליי אתמול יהודי, שלא עלינו, חלה במחלה הקשה. עשו לו ניתוח, הוציאו את הגידול, ועשו לו את הטיפול הכימותרפי, ועכשיו הוא מרגיש כאבים באותו מקום, והוא נשבר לגמרי, נשבר ברוחו לגמרי, נפל ברוחו לגמרי. ובא. אמרתי לו, זה שנפלת באמונה, נפלת בעצבות, נכון, השם מעביר אותך בניסיון קשה, נכון. לא אמרתי שזה ניסיון קשה, ניסיון קשה. אבל זה שנפלת באמונה, נפלת לעצבות כזאת, זה יותר קשה מכל מה שאתה עובר. כי כל מה שבאת לעולם הזה, זה להחזיק מעמד, לעמוד בניסיון של האמונה. אז הוא אמר לי, מה האמונה שאני צריך להאמין? אתה צריך להאמין שאין מחלה. יש רק השם. אתה חושב שיש מחלה, ואתה עושה מהמחלה מציאות, והמחלה משתלטת עליך. תגיד, אין מחלה, רק השם יש. אין עוד ודו. כל הזמן תחזור. יבוא לך מחשבה, להפחיד אותך, תגיד, אין עוד ודו. אין מחלה, יש רק השם. אין מחלה. אם תתהה, תאמין באמונה שלמה, אין עוד ודו. אין מחלה, לא יהיה מחלה. תאמין שאין מחלה, לא יהיה מחלה. תאמין שאין עוד בדו. תאמין שאין עוד בדו. אין עוד בדו. כי הרבה אנשים באים אליי ואומרים לי שיש להם פחדים, פחדים שיהיה להם מחלה כזאת, יהיה להם מחלה כזאת, כל הזמן פחדים. והפחד מה מחלה? זה כפירה נוראה. כאילו יש מציאות, יש משהו חוץ מהשם, יש מחלה. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין מהלה. אמרתי לו, תגיד כל הזמן, מה שהשם יצא, מה שהשם עושה זה טוב יותר, מה? אתה לא מאמין שהשם רק טוב עושה לך? אל תפחד מכלום, אין עוד מלבדו, אין מהלה, יש רק השם בעולם, אין מהלה. תחזק באמונה. אמונה, העיקר האמונה זה שני נקודות עיקריות. ביסודיות. נקודה אחת זה שהשם תמיד הוא צדיק, תמיד הוא צדיק. אתה צדיק על כל הבעלי. אמת עשית ונרשעתי. אתה תמיד, תמיד הוא צדיק. ורוב האנשים שנופלים מהאמונה, נפלו מהאמונה שהשם הוא כבר צדיק, הוא לא צדיק, השם לא צדיק. במקרה הזה הוא לא צדיק. אז מלא נפלו באמונה. כמו שאיזו אישה אמרה שהיא נשברה לגמרי. למה? היא מתפללת כבר כמה שנים ולא מקבלת מה שהיא רוצה. נשברה לגמרי. אבל מה? מה היא אמרה לי? מה אני לא בסדר? אמרתי לה, את בסדר גמור, אבל חסר לך אמונה. אומרת, אני מאמינה, מה אני עושה כל המצוות, הכל. אמרה, כן, אמונה שהשם צדיק. שאפילו לא נתן לך, השם צדיק. ותמשיכי להתפלל. פעלת 10 שנים, לא נתן לך? תאמין לי שהשם צדיק, תמשיכי להתפלל. זה אמונה שהשם צדיק. לא קיבלת?
תמיד שיש השם צדיק. תמיד היא. את חושבת, לא, אמרנו, כבר השם לא צדיק? וזה האמונה של השם צדיק. זה פירושו בכל מה שאומר עליך. תמיד שהשם צדיק, תתפלל, תתחזק. השם צדיק. והאמונה השנייה של האמונה, שאין עוד מלבדו. אין שום פשיעות חוץ מהשם. כדם עושים כל מיני דברים לפשיעות. כמו שאמרנו עכשיו על המחלה, או איזה מחלה, אנשים פחדים, זה פחד מחלה כזאת, מה יש מציאות חוץ מהשם? אין עוד מלבדו. אין. אין כלום חוץ מהשם. אין מחלה, יש רק השם בעולם. אדם עושה מהמחלה מציאות, אז נהיה מציאות. אם הוא ימין שאין מחלה, לא תהיה מחלה. באמת, פגשתי איזה יהודי השבוע, הוא אמר לי שהוא היה חולה במחלה, והוא אומר, הוא החליט פתאום, הוא אומר, תחזק באמונה, שאין ממש, הוא לא אמר כמו שאמרתי שאין מחלה, אלא הוא אמר, החליט לשנות המחלה. אין מחלה, ככה הוא מבוא לצרפה, בלי לגמות, באמצע הטיפולים, עזבת הכל, הוא מתרפה. אבל אמא שלו, אני מפסיק את הטיפולים, הוא אומר, מה? אין מחלה, אני בריא. הוא נהיה בריא. אין, אדם צריך להתחזק באמונה, שאין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. לא לפחד בכלום, רק מהשם. כדי לפחד מחלה, אתה תפחד מהשם, לא מהמחלה. תעלה את היראה לשורש שלה. תראה מה השם. בא לך איזה פחד, תגיד, אין עוד בדו, ואני רוצה לחזור בתשובה שלמה. בא לך איזה ניסיון, תאמין שזה השם עשה לך את הניסיון. זה לא היא, ולא הוא, ולא פלוני, ולא כלום. השם, השם, רוצה שתתעורר בתשובה. אם תרצה לחזור בתשובה, תמיד תראה ישועות. תהיה חזק, אני רוצה לחזור בתשובה, תגיד. רוצה לתקן הכל מה שצריך לתקן. לקבל עליי כל מה שצריך לקבל לעצמי. לחזור בתשובה שלמה. אני רוצה לחזור בתשובה שלמה. כמה פעמים אמרתי לאנשים, תשמע כל יום קלטת, אתה תהיה בעל תשובה, אתה תראה את זה. כי אדם שומח עוד פעם את הדיבורים, את הדיבורים. הוא ילמד לדבר עם השם, הוא ילמד להאמין בשם, הוא ילמד. יחזור בו. תשמע כל יום קלטת, תראה, תחזור בתשובה שלמה. תראה איזה שעות יהיה לך. כאשר רוצה שאדם יחזור בתשובה, כל מה שאומר על הבן אדם. כל מה שאומר על הבן אדם, כל עד מלא איסורים, כל עד באים אליי אנשים, נשים, כולם מלאים איסורים. והם לא מבינים שהשם מכה אותם. כל מה שהוא חושב את זה עשה לו, השם עושה ככה. הכל השם. כל סוג איסורים שיש לבן אדם זה הכל מהשם. ותרופה אחת לכל האיסורים, תשובה. תרופה לכל האיסורים, תשובה. תרופה אחת ויחידה. כשאדם יחליט, אני רוצה לחזור בתשובה, יגיד לך, בוא נעד צדיק על כל הבא עליי. אמת, עשית, ואני ישעתי. אתה צדיק. אין עוד בבתך, אין כלום בצלמך. אני רוצה לחזור בתשובה. לקבל עצמי כל מה שתקבל, להתקדם, להתקדש, ללמוד, לעשות, להתקדם עוד. מה אין העולם הזה? על מה אתה מחכה וחולם? ומה אתה חולם? שהחיים שלך יעברו בחלומות שלך? ולא תעשי מה שצריך לעשות? עולם החיים של אדם, הגמרא אומרת, עוברים כצל, אבל לא כצל של בניין או עץ, אילן שעובר לאט לאט. כצל של עוף פורח, ימינו כצל עובר. לא כצלו של אילן, שלוקח לו הרבה שעות עד שעובר הצל. כצל של עוף פורח, אתה יושב וחולם חלומות, ואתה מימים רצים, תחזור בתשובה. תתחזק, קבל עצמך תורה, תפילה. תחזור בתשובה. קבל עצמך. כל מה שצריך קבל עצמך, תתקדם עוד בתשובה. השכל הישר מחייב את כל הדברים האלה. אפילו אם לא היה כתוב בתורה. אפילו אם היה כתוב בתורה. השכל הישר חייב שהבורא ברא את הבריאה והוא נמצא עם הברואים שלו, עם כל אחד מהברואים שלו נמצא תמיד.
והוא אוהב את הברואים שלו. הוא אוהב את כל אחד ואחד. השכל הישר אוהב את זה. כי מה, תגיד שהבורא לא אוהב אותך? אז יוצא שמה, שאתה עושה מה, אתה חושב על הבורא מהשבה נוראה. שהבורא יותר גרוע, מהאימא הכי פשוטה, מהאבא הכי פשוט. כל אימא, כל אבא אוהבים את הילדים שלהם. אז יוצא שהבורא הוא יותר גרוע מנברא הכי גרוע. אתה חושב שהוא לא אוהב אותך? הוא אוהב אותך תמיד. הוא נמצא איתך תמיד. הוא עושה את עבודך תמיד, הוא תלך סתירות, אתה עולה בתשובה. אתה עולה בתשובה, אז חכה. כמו שאמרתי פעם, לי איזו אישה אמרה, שהיא מאמינה, והיא מניעה יסורים, אמרתי לה, את מאמינה, ואת לא חוזרת בתשובה? אמרתי, מה הקשר? את רואה שיש לך, מי נותן לך את הסתירות האלה? ואמרתי לה, על מה יש סתירות? בעיתות כבר בועט בך, כשברוך הוא. ואת עוד לא מתעוררת, ואת אומרת שאת מאמינה, ממי את מאמינה? מאיפה היסורים האלה באו? לא מהבורא? אז מה? זה מחשבה נוראה לחשוב שהיסורים לא באו מהבורא. כי הבורא ברא את הבריאה, ברא בריאות, ונותן להם תייצב, לא מסתכל עליהם. מחשבה נוראה לחשוב על הבורא. כזו מחשבה. השכל הישר מחייב את האמונה הפשוטה הזאת, שהבורא רואה אותך ואוהב אותך תמיד. יש לך יסורים? לא משנה איזה סוג יסורים. הכל זה סתירות מהבורא. תתעורר בתשובה. תתחזק יותר בתשובה. תראה איך להתקדם יותר בתשובה. מה יישאר ממך בעולם הזה? מה יישאר ממך? מה יישאר בכל העולם הזה? מה יישאר ממך? חוץ מתשובה, מה יישאר ממך? וגם השכל הישר מחייב שאדם כל יום יהיה לו חשבון נפש והתבודדות. היושר מחייב את זה. כי כל אדם שהוא טיפ-טיפה ישר, אם הוא פגע בחבר שלו, הוא יתבקש ממנו סליחה? בטח. אז הבורא, אתה פוגע בו כל יום, עובר על צונו, עובר על תשובים שצילו אותך. לא תעשה כל יום חשבון נפש, ותראה איפה פגעת בבורא, תבקש ממנו סליחה? היושר מחייב את ההתבודדות. היום, כשאתם דעתי, פשוט להסביר איך אברהם אבינו זכה בלי תורה, להאמין אמונה ישרה בשם דברך. כי השכל הישר חייב את זה. אם אדם רק ירצה את האמת, ובשביל האמת יסכים לוותר על כל דבר. כמו שהייתי אומר, כשהייתי חוזר בתשובה, מה הייתי אומר? אם תוכיח לי שהאמת היא לא שחקן כדורגל, תראה אני אהיה שחקן כדורגל הכי טוב. רק תוכיח לי שזה אמת. אם תוכיח לי שהאמת זה להיות, לא יודע מה, להיות ספוטניק, אני יודע מה תהיה זה. מה שתוכיח לי שזה אמת? מה שזה אמת? זה כך שאתה מחפש האמת, שהוא מוכן לסעקום של האמת. ולא שאדם של איזה תאווה כלשהי, כל מה שאדם אומר לך, אני לא מאמין, או מעקב לך את האמונה, הכל בגלל שהוא לא רוצה את האמת. הוא הולך עם שכרים עקומים. רק זה. כי ודאי כל מי שיש לו שכל ישר יודע שזה עקום מה שהוא הולך ומה שהוא אומר. עקום. אבל הוא יש לו עכשיו איזה תאווה. אתה צריך שיהיה לו הנקודה העיקרית שצריך להיות לו בהיים. האמת. מה האמת? לא מה האמת. בשביל האמת תעשו את הכל בשביל האמת. בשביל האמת תעשו את כל בסירות נפש. בשביל האמת. אדם צריך ככה להיות. ואז ודאי יראה שהשכל הישר שהוא צריך להאמין ולחיות את האמונה, לדעת שהשם תמיד איתו והשם אוהב אותו והשם רצה רק טובתו, ומי שלא יסורים ישר יחפש מה השם רוצה ממנו ויתעורר ויעשה תשובה ויתקן ויתקרב יותר, תחזק יותר ויעשה כל יום התבודדות, כל יום יהיה לו חשבון נפש. כי זה היושר חייב את זה. היושר חייב את זה. שאדם כל יום יהיה לו חשבון נפש. מה עשיתי? מאתמול עד היום. ואיפה שהוא ראה שהוא הצליח, יודה לבורא. שלא יהיה כפוי טובה. היושר חייב את זה. שיגיד תודה רבה לבורא על כל הטובות שעושה איתו כל יום. הוא לא יצליח, אבל לפחות מה שיצליח להגיד פה תודה רבה. פה על זה ועל זה יסתכל, ואיפה שהוא פגע בבורא שעבר על רצונו,
יתוודה ויבקש סליחה ויתחרט ויבקש מהשם שיקרב אותו לאבא. היושר מחייב את זה, אפילו אולי היה כתוב בתורה. היושר מחייב את השעה התבודדות כל יום. היושר. השכל הישר מחייב את זה. שאתם כל יום יהיה לו שעה התבודדות, שיהיה לבד עם המורה, ויצא חשבון נפש, מה עשיתי מאתמול עד היום? והיושר, והשכל הישר מחייב, היושר מחייב. זה היה נוח, השכל הישר, היושר, זה היה נוח. שכל דבר תבקש מהבורא, ותרבה בתפילה, שתהיה את המציאות שהכל אתה מקבל מהבורא, אז תרבה בתפילה, ואחר כך תודה לבורא. כשאתה מתעצל להתפלל ולהתפלל ולהתפלל, מתעצל להרבות בתפילה והתבודדות, זה מראה שהתעכב אצלו, היושר שלו התעכב אצלו. למה, מאיפה אתה יכול לקבל משהו? יש מישהו שיכול לתת לך חוץ מהבורא? יש לך איזה כתובת אחרת? תוכל לקבל משהו, כל דבר, אם זה בכסף, אם זה בבריאות, אם זה בהצלחה, אם זה נפיית הזיווג, אם זה למצוא דירה, למכור דירה, לקנות דירה, כל דבר ודבר בחיים שלך. יש לך מישהו שיכול לתת לך חוץ מהבורא? נכון שלא? אז למה אתה לא מרבה בתפילה על כל דבר ודבר? אחר כך מודה לבורא. היושר מחייב את זה. השכל הישר מחייב את זה. שאדם יאמין באמונה שלמה, מדבר, וירבה בתפילה. אתה נחלש בתפילה, כבר אתה לא מאמין שהשם צדיק. כדי מתפלל, רואה שלו נענה, הוא נחלש. אמרתי לאיזו אישה, שרה אמנו התפללה 70 שנה של הילדים, לא קיבלה, המשיכה להתפלל. למה? כי אמינה שהשם צדיק. 70 שנה התפללתי, לא נתן לי השם צדיק שלא נתן לי. צדיק שלא נתן לי, הוא צדיק. ואני אמשיך להתפלל, בקש בנו. אם הוא לא נתן, הוא צדיק. אין לי שום מחשבה רעה עליו, שהנה התפללתי 70 שנה. כאילו אני כבר מגיע לי והשם הוא לא צדיק. לא. פעלתי 70 שנה, לא קיבלתי, מי צדיק? השם צדיק. אני לא קיבלתי, עוד לא מגיע לי. השם בסדר גמור, המשיך להתפלל. אכן המשיך להתפלל. כי מי שהשם צדיק? שאדם צריך להאמין שאין עוד מלבדו, ושהשם תמיד צדיק. ומתבונן בנקודות האמונה האלה שתיים, זה שכל הישר מחייב את זה. השכל הישר מחייב את זה שהשם הוא צדיק תמיד. כי מה, תחשוב משהו אחר, תחשוב מחשבה נוראה על הבורא, שהבורא הוא יותר גרוע מהנבראים שלו. כל נברא ונברא, כמה הוא אוהב את הילדים שלו, כמה הוא עושה בשביל הילדים שלו, כמה הוא מוכן. מה, יש פה מישהו שיגיד שיביא ילדים שתייצרו? או שיביא ילדים ולא יסתכל עליהם? יש כזה, כזה מישהו פה, יש מישהו פה כזה שיצביע. יש כזה מישהו פה, יש כזה מישהו. אז הנברא הכי גרוע. כל מטרתו רק להטיב לבריאות שלו, לילדים שלו. הבורא, השכל הישר מחייב שהבורא הוא כתוב, שהבורא הוא רחמן, השכל הישר. כי אתה תסתכל על עצמך, אני רק נברא. אני רק רוצה טוב של הילדים שלי. רק רוצה רחם עליהם, רק להטיב להם. אז תדע שהבורא הוא לא יותר גרוע ממך, הוא לפחות כמוך. לפחות כמוך, בסדר? ואם יש לך קצת יותר יושר, תבין שהבורא הוא פי אלפים יותר ממך. אם אתה רחמן, חשבו רחמן פי אלפים, ואני אומר אלפים בשביל להגיד איזה מספר, כי בוודאי אי אפשר להגיד שום השוואה, אבל רק להגיד מספר, שנגיד מספר שנוהגים להגיד אלפים. אבל זה היושר חייב, שתבין שהבורא הוא רחמן בלי סוף, הבורא הוא טוב בלי סוף, הוא ברא אותך רק בשביל להטיב לך, רק שרחם עליך, הוא נמצא איתך תמיד, למה אתה נחלש? בכל מצב שעובר עליך, תהיה איתו, הבורא, אתה נמצא איתי, אתה מעביר אותי עכשיו את הניסיון, את הקורס הזה, את העניין הזה שאני עובר, אבל אתה איתי, תעזור לי, תחם עליי, תהפוך את הכל לטובה, תעזור לי, ודאי, רצית שאני תעורר, אני רוצה להתעורר, אני רוצה לעזור בתשובה, תגיד שאתה רוצה לעזור בתשובה, תראה איזה אישועות יהיה לך, תעשוב, תרצה את זה, תחפש לך להתקרב יותר, תראה איזה אישועות יהיה לך, תראה את זה, טיפ-טיפה, תראה רק רצון אמיתי. שאתה רוצה לתקן את המעשים שלך, תראה איך הבורא יושיע אותך ישועות גדולות מאוד. תראה את זה. היושר מחייב את השכל האמונה. היושר. היושר מחייב. תחזק באמונה. שפשוט נשאר אותם דעתי פשוט להסביר לעולם שבאמת ממש מה שחז"ל אמרו
שאברהם אבינו ימין לבד בבורא, והוא ימין אמונה ישרה כזאת, חזקה כזאת, ועבד כאלה ניסיונות קשים. הבורא אומר לו, מוציא אותו, מראה לו את כוכבי השמיים, זרעך יהיה ככוכבי השמיים, כחול על פני הים. אז הוא אומר לו, עד שנייה לו יצחק אבינו, יצחק אבינו בגיל 37, אברהם אבינו היה בן 137. השם אומר לו, לך תשחק את יצחק. לא שאל שום שאלה, לא הרהר שום הרהור. השם, הבורא אמר, שיהיה לו זרעך ככוכבי השמיים, עכשיו הבן היחידי שיש לו, הוא אומר, לא תשחט אותו, הולך, לא כי הסכין, לא כי הזה, הולך איתו. שום הרהור לא היה לו על הבורא. כי אברהם אבינו הגיע לאמונה ישרה. אמונה ישרה. הוא הגיע לאמונה ישרה. הוא הגיע. כן. לכן עמד כל מיני ניסיונות, כל מיני ניסיונות הוא עמד. הוא התחזק, הוא ידע, אין, זה בא מהבורא, זה לכל טובה, ואין לי שום שאלות, לא מבין, לא יודע, הבורא אמר ככה, הבורא אמר, לא יודע, לא מבין. אין, שום מחשבה, שום הרהור לא היה לו על הקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו איזה ניסיונות עבר, ויעקב אבינו. כולם זכו לאמונה ישרה וקדושה. רבנו נחמן ברסלב, עם השיחה שעכשיו קצת שמעתם, אפשר להבין מה שרבנו כתב בצוואה שלו. רבנו יש לי צוואה, הוא כותב רבנו, על כן, צריכים לחפש ולבקש מאוד אחרי מנהיג אמיתי, להתקרב אליו. כי כל מנהיג ומנהיג יש לו בחינת רוח נבואה. וגם עכשיו שבטלה הנבואה, אף על פי כן בהכרח שיהיה למנהיג בחינת מה שכתוב בספר במדבר, רוח אחרת, מה שאין נמצא בשאר ההמון, שעל ידי זה זכה להיות מנהיג. בגלל שיש בו איזה רוח שאין בה שאר, בגלל זה הוא זכה להיות מנהיג. כי בלא זה, מפני מה יזכה זה די קל להיות מנהיג, ולא אחר. אך באמת כל מנהיג הוא מנהיג. של ישראל יש לו בחינת רוח אחרת. כי המנהיג הוא בחינת איש אשר רוח בו. אשר יוציאם אשר יביאם. כמנהיג המוציא והמביא את ישראל, בוודאי יש לו בחינת רוח אחרת, אשר מחמת זה נעשה הוא דייקה מנהיג לישראל. וזה הרוח האחרת שיש לה מנהיג, ובחינת רוח הקודש, רוח נבואה. אף על פי שעכשיו אין נמצא רוח נבואה, רוח הקודש ממש, בכן בוודאי יש לו בחינת רוח אחרת הנמשך מן הקדושה, מה שאין נמצא בשאר ההמון, שזהו גם כן בחינת רוח הקודש, ועל פי שאינו רוח הקודש ממש לידע עתידות, ועל פי כן הוא בחינת רוח הקודש, רוח נבואה. ועל די בחינת הרוח הקודש שיש לה מנהיג האמיתי, שובינת רוח נבואה, עד זה כל המתקרבים אליו נתחזק, נתעדכן אצלם האמונה האמיתית לקדושה. האמונה האמיתית לקדושה. כי הרבה אנשים גם אומרים שהם מאמינים, אבל לא עושים שעה התבודדות כל יום. סימן שהאמונה שלהם עדיין רחוקה להיות אמונה אמיתית לקדושה. כי השכל הישר חייב את האמונה להאמין שהשם תמיד איתך, תדבר איתו כל רגע ורגע, תזכור אותו כל רגע ורגע, תחיה את האמונה כל רגע ורגע.
השכל הישן חייב את ההתבודדות, את החשבון הנפש, להודות איפה שצריך להודות, לבקש איפה שצריך לבקש, להתבדות ולבקש סליחה איפה שצריך לבקש סליחה. השכל הישן חייב את זה. כי אם לא, אז מה, אתה חי בלי הבורא? אתה חי בלי הבורא? אתה לא צריך את הבורא? אתה מסתדר בלי הבורא? וכל מי שיגיד לך שהוא מתפלל שלוש פעמים, תגיד לו, הלוואי והיית מתפלל פעם אחת בחיים שלך. אתה שלוש פעמים ביום. פעם אחת בחיים שלך, הלוואי והיית מתפלל. אתה קורא את הסידור. תפלל, תחבר עם הבורא, אתה עושה חשבון נפש מה שעשית מאתמול עד היום, בתוך התפילה, אתה עושה חשבון נפש, אתה עושה איפה שאתה פוגם, אתה עובר לעבירות חמורות, אתה מבקש עליהם סליחה, כל יום מה שאתה עושה. כי כל מי שזוכה להתקרב למנהיג האמיתי, אז התקרבותו אליו להתעדכן, מתברר אצלו בחינת המדמה. אז זה בחינת הרוח הנבואה של המנהיג. כי כאן תיקון המדמה, הוא עדי בחינת רוח נבואה, כנל. ועל ידי תיקון המדמה, נתעדכן, נתברר האמונה הקדושה כנל. ועל כן כל המתקרבים למנהיג אמיתי, זוכים לאמונה ישרה דקדושה. אמונה ישרה דקדושה. הרבה דתיים, יש להם אמונה, מי אין לו אמונה? אבל אמונה ישרה דקדושה. אמונה ישרה. להאמין שהשם תמיד צדיק. להאמין שאין עוד מלבדו. שאין כלום חוץ מהבורא. לא לפחד משום דבר חוץ מהבורא. והבורא, לא פחד ממנו פחד של פחד. יראת כבוד. כי הוא אוהב אותך תמיד. הוא רוצה טובתך תמיד. הוא ברא אותך בשביל להיטיב לך. אתה בא נצחית. שתחזור בתשובה שלמה. וכל הזמן שלא חזרת בתשובה, הוא ייתן לך סתירות, כי הוא אוהב אותך. הוא רוצה שתזכה להגיע לתכלית האמיתית. תכף הוא ייתן לך סתירות, והיא לא תתעורר מהסתירות, ייתן לך בעיתות. שתתעורר, כי הוא אוהב אותך. ואפילו שכואב לו לתת לך סתירה, הוא ייתן לך, כי הוא אוהב אותך. הוא רוצה שתזכה להגיע לתכלית שלך, שתחזור בתשובה שלמה. לכן רבנו כותב בצבא שלו, אבל באמת צריכים לחפש ולבקש מאוד מאוד אחר מנהיג אמיתי כזה. וצריך לבקש מאוד מהשם ברך שיזכה להתקרב למנהיג אמיתי, כדי שיזכה לאמונה אמיתית בשלמות. כי כשמתקרבים חס שלום למנהיג של שקר, עד זה באים חס שלום לאמונות כוזביות. אמונות כוזביות, לא מדברים פה על חילונים, דתיים, רבנים גם כן. רב, אז מה הוא? שהוא מנהיג של שקר. הוא בעצמו אין לו קשר עם השם. הוא בעצמו לא יודע איך להנהיג את עצמו. בעצמו כמעט אין לו שהוא לא מדבר עם השם בכלל. בעצמו הוא קשור, הוא אומר לא. הוא רק יכול להגיד לך כל עם שכל. אז מה הוא יכול להנהיג אותך? אז זה באים מהשם לאמונות כוזביות. כי מנהיג של שקר, מבחינת נביא השקר, פינת רוח שקר. וזה עד רבה, מתקלקל המדמה. ובאים את אמונות כוזביות. כי כאן תיקון האמונה, יעד בפינת רוח הנבואה, שיש למנהיג האמיתי. שעל ידי זה נתברר המדמה. ועד זה נתתקן האמונה כנן. אבל בלא בפינת נבואה, זה היה בפינה של נבואה, אין המדמה ברור ומצוקן. וזה היה המדמה מערב ומבלבל את האדם באמונות כוזביות. שאדם נופל כל מיני אמונות של טעויות, שם ישמו, ומעכב את האמונה, ונחלש מהאמונה. זה בחינת זוהמת הנחש. קירוב ובלבול המדמה, שמערב ובלבלה באמונות כותביות, בחינת זוהמת הנחש. כי כל המנחשים והקוסמים, כולם הם על ידי כוח המדמה, שאינו מבורר ומתוקן, שמערב בלבל אותה באמונות כוזביות של שטות ושקר, שהם זוהמת הנחש. כישראל שעמדו על הר סיני, הגמרא בשבת אומרת, פסקה זוהמתן.
כי שם זכו כולם לנבואה. עדי משה רבנו, רבן של כל הנביאים, שהיה מנהיג האמיתי שלהם. וזה נתברן את התקן המדמה אצלם. וזכו לאמונה שלמה בשם. כן, פסקה זו המתן, זו המתן ההש, שהוא אמונות כוזביות. כי זכו לשלמות האמונה, ישרה וקדושה. עדי בירור המדמה. שזכו עדי רוח הנבואה, שקיבלו אז במעמד הר סיני, כל עם ישראל. זה בחינת ה' זה השישי, הנאמר במעשה בראשית. כמו שכתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום השישי. דרשו אבותינו, זכרונם לברכה, מסכת שבת, שכל העולם היה תלוי עד שישה בסיוון, שקיבלו ישראל את התורה. כי כאן חידוש העולם, לנו לידע שהעולם מחודש, והשם ברך ברא את העולם ברצונו, הוא תלוי באמונה. כי עדי שכל אי אפשר להבין חידוש העולם. אי אפשר עדי שכל להבין שהשם ברא את העולם מחדש. אי אפשר. רק עדי אמונה. וכן האפיקורסים כופרים בזה. אמרת שאי אפשר להבין את זאת בשכל. כי עיקר חידוש העולם הוא רק עדי אמונה. להאמין שהעולם הוא חדש, השם ברא אותו. לפני 5,762 שנה ברא את הבריאה הזאת. להאמין בזה רק אמונה. בשכל אי אפשר להבין את זה בשכל. לכן הם באמת כופרים. כמה אנו מאמינים בהשם שהוא יתברך ברא את העולם מחדש. כי באמת חידוש העולם היה על זה בחינת אמונה. כמו שכתוב, כל מעשה הוא באמונה. נמצא שיקר חידוש העולם תלוי באמונה. כן, היה העולם תלוי עד קבלת התורה. כי אז זכו לאמונה שלמה. עדיין רוח הנבואה שהיה בזמן קבלת התורה. כן, אז די כאן התגלה חידוש העולם. שיקר חידוש העולם תלוי באמונה. וגם עכשיו על די אמונה, גם כן יהיה חידוש העולם לעתיד. גם כן הגאולה תלויה באמונה. הגאולה שאנחנו מצפים לה, גם תלויה באמונה. יש עוד נקודה שהשכל הישר מחייב אותה, שרוב העולם משם נופלים. כל אדם יש לו הערכה עצמית. עצמו למעשיו, כמו שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, אין אדם משים עצמו רשע. והכוונה שלהם, גם שאדם מחזיק בעצמו, לאמיתו של דבר, הבורא התביע מידה זו באדם, שאדם יחזיק מעצמו, כדי שתיתן כוח ודחיפה לקיום. ויש אדם הוא כבר הוא לא מאמין בעצמו, כמו שהרבה שרוטפים את עצמם. רוטפים את עצמם, ולא אוהבים את עצמם, ולא מאמינים שבאמת, באמת הם סוגלים, באמת הם חשובים של השם ברך, באמת יש להם כוח, באמת הם יכולים לזכות. אז בדרך כלל אנשים כאלה, הם נופלים לעצבות, לייאוש, לדיכאון. רוב האנשים שנופלים לעצבות, רק מזה שהם רוטפים את עצמם. רק מחפשים את השלילי שבהם, רק רואים את הכישלונות של עצמם, וככה רוטפים את עצמם. לא, אבל אנשים. אבל באמת מי שזוכה, כל שקל של קיים את התורה ומצוות, צריך את הנקודה הזאת, שאדם ממש יזכה לדעת שיש בו כוח, ואז הוא יכול קיים את התורה ומצוות. כמו שחזל אמרו, ויקבע ליבו בדרכי השם. שאדם מתחזק, מגביע את ליבו, שאני מסוגל, אני יכול לעשות תשובה, אני יכול ללמוד, אני יכול להתקרב, אני יכול לעשות תשובה. כמו שחזר אפילו אמרו במשנה, הבאת כנמר, כלכל נשר, עד כצבי, גיבור קרי, סצור אביך שבשמיים. ומידה זו, שאדם מחזיק מעצמו, היא מידה בריאה לנפש האדם. זה נקרא שיש לאדם נפש בריאה. שהוא באמת שמח במה שהוא עושה, רואה את הטוב שהוא עושה, מאמין בעצמו, מאמין בכוח שלו. זה נפש האדם שהיא בריאה.
כי אדם על ידי המעשים הרעים שלו, על ידי העוונות שלו, אז כמובן שהוא מסכן, מתקלקלת לו המידה הטובה הזאת, ומתחיל להפך, לא להאמין בעצמו, ולרדוף את עצמו, להראות את השלילי שבעצמו, ואז הוא נופל בעצבות, בייאוש, נופל. ורציתי להסביר את זה, שעל פי השכל הישר, אדם צריך להאמין שהשם אוהב אותו, ושמח בו, ושמח בכל תקודה טובה שהוא עושה, ואז הוא, על זה שהוא יסתכל על זה ככה, הוא יתחזק ויעשה עוד ועוד, ויעלה ויעלה. כי כשאדם מתחיל להסתכל רק על השלילי שלו, כל שכן שיש כאלה שאומרים, חושב שהשם שונא אותם, או שהשם לא אוהב אותם, אז כמובן שזברתי כבר. זה מחשבה נוראה על השם לחשוב כזה מחשבה. חושב שהשם לא אוהב אותך. השם אוהב כל אחד מהבריאות שלו. והוא נהנה ממך. הוא שמח בכל דבר שאתה טוב שאתה עושה. והוא רוצה שתצמח בעצמך. פעם בא אליי יהודי שבור לגמרי עצוב, הוא אומר שהוא חטא, הוא אהבה, הוא ככה חושב על עצמו. אמרתי לו, תגיד לי, אתה, אם הבן שלך יעשה העוונות הכי גדולים, היית רוצה שיפול בייאוש בעצמות? הוא אומר, לא. מה היית רוצה? שיתקן. קודם כל שיראה את הדברים הטובים שהוא עשה, כי הוא עושה גם דברים טובים, אתה גם עושה דברים טובים. וגם היית רוצה, מה היית צריך מהעצמות שלו? לכן זה השכל הישר חייב, שתדע שהייאוש והעצמות זה הפך מהאמונה בבורא. לכן הזוהר קורא לעצמות סיטרא אחרא. כתוב הזוהר של בך שונא את העצמות. כי באמת, כל אחד מהנבראים יחשוב, אתה היית רוצה שהבן שלך יהיה בעצמות? אפילו היה זה מה שיעשה. אתה היית רוצה שיפול בדיכאון בעצמות? מה יש לך מזה? היית רוצה שיבוא ויגיד סליחה ויעשה תשובה ויתקן. ואדם גם יראה את הדברים הטובים שהוא עשה והתחזק לעשות עוד דברים טובים. מה היית רוצה? כל זה השכל הישר. חייב את האמונה, את ההסתכלות האמיתית. אבל בשביל לזכות לזה צריכים להתקרב למנהיג האמיתי. לזכות לאמונה ישרה לקדושה. אז זה צריכים להתפלל, לזכות, מה שרבי כתב קרוב. חזר על זה כמה פעמים. שאדם צריך להתפלל על זה הרבה מאוד. שיזכה להתקרב למנהיג אמיתי. כי רק על זה, כל אדם זוכה לאמונה לפי המנהיג שלו. אם הוא יתקרב למנהיג אמיתי, אז הוא זוכה לאמונה ישרה לקדושה. ואם הוא יתקרב למנהיג לא אמיתי, אז יש לו אמונות כוזביות. הוא פחד מדבר כזה, הוא פחד מחתול עבר, הוא פחד ממחלה, זה כל זה אמונות כוזביות. כאילו יש משהו חוץ מהשם עכשיו. יש לו פחדים, יש לו בלבולים, כל זה אמונות כוזביות. אמונה ישרה לקדושה, הכל זוכים לפי התקרבות למנהיג האמיתי. באמת, בלי ההקדמה של השכל שמה שהסברתי, קשה אולי להבין מה הרבי מדבר, אמונה ישרה לקדושה, מה? אמונה זה אמונה לכל הנראה, הכל זה כאילו אמונה לא. יש הבדל גדול בין אמונה לאמונה. כשאדם יזכה להאמין באמונה ישרה לקדושה, ויהיה לו קשר עם השם, עם חובר עם השם, ויהיה לו אהבת השם, כי אמונה ישרה לקדושה זה אהבת השם. זה היבור נפלא עם השם. ואדם כל היום מדבר עם הבורא. וכל הזמן נמצא עם הבורא. הוא זוכר את הבורא בכל רגע ורגע. הוא חי את הבורא, הוא חי את האמונה. חי את האמונה. וכל דבר, ישר הוא פונה לבורא. לפי העניין, בהודעה, בבקשה, בתשובה, במשהו. לפי העניין שהוא צריך באותו רגע, לפי העניין. כי זה נקרא אמונה ישרה לקדושה. כל שכן, לצערי הרב, שיש רבנים שמדברים על רבנים אחרים. אתה שומע, רב הזה מדבר על רב הזה. מה עושים? מה הם עושים? חפשים רק את השלילי בכל רב השני. מה הם עושים? מה אתם עושים? רק מוסיפים עוד שנאה בתוך עם ישראל, עוד לשון הרע. כי התלמידים יגידו, כן, הרב הזה, הרב שני, הוא דיבר. ותחילו לדבר על הרב השני. אם הוא דיבר, אז מה התלמידים ידברו? ואיזה פינה זה מוסיף, איזה לשון הרע, מה אם יש לך לדבר על מישהו? תדבר דברי תורה, מה אם יש לך לדבר על מישהו? לפסול אנשים, לפסול רבנים, לפסול... מה העניין שלך? מה אתה משיג בזה בעבודת השם? מה אתה משיג? להוסיף שנאה ותחרות וקנאה ולשון הרע בתוך עם ישראל? זה רק זה אתה משיג. שאלה תלמידים שמסכנים נפלו ומאמינים בך,
אז הם יפלו עוד יותר לשררה ועוד יותר שנאה לאותו רב, לתלמידים של אותו רב. למה אתה מוסיף כל זה? בשביל מה אתה מזכיר שם של מישהו בעולם? תדבר דברי תורה, תזום הלאה. בשביל מה? בשביל מה להוסיף בעם ישראל כזה מחלוקות ולשון הרע ושנאה וכזה? למה? אנחנו מחכים כבר להכניס את אהבת ישראל. כל אחד מחויב לשמוע את הקלטת שדיברנו אז על מה שקוראים למגן מכל הצרות. מאוד חשוב שכל אחד ידע כמה צריכים ללכת בדרך השלום, רק אז זוכים לאמת. וכל אחד צריך לדעת, לא בשיחות מי הרב האמיתי, רק תפילה. כי רבנו כותב פה כמה מקומות. צריכים לבקש, לחפש, לבקש מאוד מאוד מהשם ברך. ממש לבקש מאוד מהשם ברך. רק תפילה, רק תפילה. לא לדבר על אף אחד, לא להגיד שום דבר על שום אחד בעולם. שום דבר לך. לא אמרנו את השיחה הזאת בשביל לדבר על מישהו. לא. זאת השיחה שכל אחד ידע שתתפלל, שתתקרב למנהיג אמיתי, להתפלל על עם ישראל, בעשר דקות התבודדות על עם ישראל, להתפלל עליהם, שיזכו כל עם ישראל, להתפלל, שהשם ירחיק מכל מעם ישראל את המנהיגים של שקר, את הרבנים של שקר, כל המנהיגים של שקר שירחיק אותם עם ישראל, והשם ירחיק את עם ישראל מהם, כל עם ישראל יתקרבו למנהיג אמיתי, ונזכה כולנו לאמונה שלמה, לקדושה, נזכה לגאולה שלמה, ואמינו, אמן ואמן. רק תפילה. לא לדבר שום דבר על אף אחד בעולם. לא אזכיר. שום, אוי ובוי, אני אומר כל הזמן מזכיר בישיבה שלי. אני מוכן, תלמידים שלי, אם יש להם ירידה, קשה להם אלימות, קשה להם זה, כל אפשר לסבור את כולם. אבל אם אני אשמע תלמיד שמדבר על איזה רב בעולם, ביד יסלו רק מהישיבה. כי סימן שהוא לא מחפש את האמת. אם היה מחפש את האמת, היה יושב תלמיד שלו שלו בתוך הספר, והיה לומד, מתפלל, עושה תשובה. לדבר על מישהו, זה כבר לא מחפש את האמת. מחפש להגיד שהוא אמת והשני שקר. מחפש את האמת, הוא לא מסתכל על אף אחד. לא דיברנו את הדיבורים האלה בשביל לדבר על מישהו, השלום. אלא להורות אתכם, שתבינו שצריכים להתפלל, צריכים להתקרב למנהיג אמיתי. להתפלל על מישהו שתקרבו למנהיג אמיתי, רק זה. אבל אוי לא מי שידבר על מישהו. אם הוא קורא לעצמו שהוא תלמיד שלי, אוי לא. אני לא רוצה שום קשר איתו. לא רוצה שידברו על שום אחד בעם ישראל. כל שקרו על הרבנים, לא כלום. אנחנו לא יודעים מי אמת, מי שקר, אנחנו יודעים כלום. יודעים שאתה מתפלל, תקרב למנהיג אמיתי. אז אנחנו יודעים, אז אנחנו מתפללים, וזהו זה. לא באים לפסות אף אחד, לא אומרים שום מילה רע על אף אחד. אני תמיד צליתי ותמיד אמרתי, לא נזלזל שום רב, השלום. שום רב ושום קבוצה, כולם חשובים, אנחנו לא יודעים. קדם גדול שם, הוא השם יודע את הכל. אנחנו יודעים שצריכים להתקרב לאמת, למדנו, תפלל. נשים את הראש שלנו בתפילה, בלימוד, תקרב לאמת, אבל לא, אם אדם כבר יש לו זמן לדבר על אנשים, סימן שהוא לא אוהד בכלל באמת. לכן הרבנים האלה שדברים כל הזמן, הרב הזה, מדברים על זה, פוסלים את זה, אז מה הצלן? רק מוסיפים שנאה ותחרות בעם ישראל, השם ירחם. רק עושים, מה הם עושים? בשביל מה? תגיד דברי תורה, וזהו זה. מה? אתה צריך לבוא לפסול מישהו? צריך לפסול אף אחד. כל הפוסל במומו פוסל. שכל אחד יתחזק, אנחנו מדברים טוב על כל אחד מהעם ישראל, אבל אנחנו יודעים צריכים שיש עניין להתקרב למנהיג אמיתי, אז אנחנו יודעים את זה. אז נתפלל על זה, וזהו, השם בדק, כשאדם ירצה, השם יוליך אותו, אדם ירצה את האמת, השם ייתן לו את האמת, אמן, כן רצון, כגולה שלהם, אמן ואמן, תזלו לא לדבר על אף אחד מהעם ישראל, שום רב, אוי לכם, מי שקורא משהו חסיד ברסלב, מדבר על זה רב, אוי לא, לא מדבר על שום רב, לא זלזם שום ספר, לא זלזם שום רב. שמעתם? נהנתם? התעוררתם? צריך להביא דחוף את דבר השם לכל עם ישראל. בשל כך, הרם את תרומתך עוד היום. לפרטים נוספים חייגו כבר עכשיו. 025-81-2210 025-81-2210 תשמע, צריכים לשמוע את הדיבורים בלי סוף. עוד פעם את הדיבורים, עוד פעם. קלטות האלה עושים את הבן אדם בן אדם. בתשובה עומד השם. עכשיו אני אגיד, טוב, אני ברוך השם, אצלי המשפחה בסדר, וזה אוי ובוי ככה אדם יחשוב. אוי ובוי. תדעו לכם, היום מי שלא עוסק בהפצה, אוי ובוי לו. לא אומר יותר מזה. צריכים לעורר את עם ישראל בתשובה, אין עצה. אם הייתה טיפה מתאמת, זה קלטת למישהו, היית מציל אותו בעולם הזה בעולם הבא.
כולם חייבים לקחת מאות קלטות, כל אחד יקח עצמו להפיץ בכמויות, להציל את המסעים, כמויות, כי הדיבורים של הקלטות זה דיבורים של אמונה, של תשובה, אדם שומע אותם דייה בעל תשובה, להציל את המסעים, כמויות, להציל את המסעים, כמויות, אין עצה, אין עצה, להציל את המסעים, אין עצה. צריכים להתחזק יום יום בתפילה ובהפצה. ביטורר, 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 בהפצה. אנחנו לא יכולים לשבת עם היבוק ידיים. תדעו לכם, אותו אחד שמחר את הקלטת הזאת בצומת, הוא למד תורה, התפלל, עשה את התשובה, מה שעשה. בעולם הבא, בעולם הבא, בעולם הבא, בעולם הבא, בעולם הבא, בעולם הבא, ואלה שמקבל עולם הבא יותר מאלה שלא יזזו שנייה עד מהספר. יש עולם הבא פי אלפים, פי אלפים, אלה לא יזזו שנייה עד מהספר. חייבים לקחת מאות קלטות, מאות קלטות, מאות קלטות. הכל מוכן לגאולה, הרי בגבי היחיד כל הדרך לגאולה, עכשיו צריך להפיף לדעת הזאת, לדעת של רבנו, שאדם יעשית כל המעשות שלו, את כל הסדקה שלו, רק הפסם, רק הפסם, רק יפוץ עם העיות הזאת, אין פתרון, חוץ בתשובה איזשהו פתרון, להציץ למסעיר, אין עצה, כולם צריכים להשתדל, כל הזמן לעשות בפסם, אין, זה הדבר הכי גדול, עוד יהודי, עוד יהודי, עוד יהודי, עוד יהודי, אין עצה, ממש מבקשים. טלפונים 052-240-696 240-696 עד שזה יהדהד בלב ובמוח של הבן אדם, עד שיחיה את הדברים האלה. תראו זה מה זה קצור, כבר מזכה את הרבים, אין חן בעל ידו, זכות הרבים תלוי בו. ממש אדם טיפש, לא הולך כל היום לחלק קלטות. טיפש! ללכת איתם, דבר איתם, עוד, עוד, תלם אותם. עוד יהודי. אנא, מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.